הולכים, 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 מגיעים ורואים... נפתלי, ספר לנו משהו שאנחנו לא יודעים על אמנואל מורנו. אז אמנואל, חוץ משהוא היה לוחם גדול, הוא היה בן אדם מאוד מצחיק. היינו בסדרת ניווטים בהרי אלה. זה ניווטים ביום, עם מפה פתוחה, 25-30 קילומטר ביום. אני הייתי באותו שבוע בחוליה עם אמנואל, היינו צמד. וגיורא המפקץ אמר, יש לכם צ'ופר גדול היום. במהלך הניווט אתם תגיעו למקום שנקרא דקלי רחם. יש שם מעיין, אני מרשה לכם באופן חריג להיכנס למעיין. ולשחות, אחד שומר, השני נכנס, ואז מתחלפים. אנחנו היינו מאושרים, הולכים את ה-25 קילומטר, מדברים, נגיע למעיין, נגיע לדקלי רחם, יהיה מדהים, נסחי, כל הדרך. הולכים, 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 מגיעים ורואים שני דקלים באמצע המדבר. אין מעיין, אין בריכה, אין כלום. ואנחנו משתגעים, ואז אמנואל אמר, אני לא פרייר. הוא אמר שמותר לנו להיכנס למעיין, לשחות, הוא הוריד את האפוד, ונכנס לאבנים ככה, ועשה כאילו הוא שוחה. זה נקרא בדיחה מעשית, והוא היה עושה את זה כל הזמן ושופך אותנו. וזה אותו אמנואל שבזמן מבצע, ברגעים הכי מורכבים, הכי קשים, הוא שמר על קור רוח ותמיד ידע להוציא את כולם מהצרה. אז כשאני מתגעגע לאמנואל, וזה כבר עכשיו 18 שנה מאז שהוא נפל, אני מתגעגע לאמנואל האדם, אמנואל החבר, אמנואל המצחיק, אמנואל עם נשמה גדולה.